שבוע טוב ישראל, תודה רבה שהצטרפתם אלינו, מהדורת פתיחת השבוע החדש. אנחנו נמצאים ברגעים קריטיים מאוד למדינת ישראל, לעם ישראל, ליושב בציון, לאחר שישיבת ממשלה מאוד דרמטית שהייתה ביום חמישי האחרון, בה הוחלט למעשה להאריך עוד קצת את הסגר, על פי המלצת גורמי המקצוע, אבל אז קרה איזשהו דבר, נפל דבר יותר נכון, אביחי מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, החליט, לאחר שבני גנץ, ראש הממשלה החליפי ושר הביטחון, ועוד 1001 תיקי שרים, פנה אליו, לבטל את החלטת הממשלה. ואז, קצת נתנו לו תשומת לב, נתנו לו לשמוע שהוא עדיין משמעותי, עם האחוז חסימה בו הוא ככה מדשדש, ואז בסופו של דבר החליטו שהסגר יהיה רק עד מחר בשבע בבוקר. עדיין מערכת החינוך לא נפתחת. אבל אני רוצה להגיד משהו בנימה האישית, לאחר הרבה מאוד שיחות עם גורמי המקצוע, האנשים שמבינים, שיודעים, לא אנשים שרואים סרטונים ביוטיוב, לא אנשים שנלחמים לעבור את אחוז החסימה. הם אמרו דבר מאוד פשוט. אם עם ישראל לא יהיה אחראי ויגלה אחריות עצמית וישמור על אותם נהלים שהיו בכאילו סגר שהיינו בו בחודש האחרון, אנחנו לפני אבדון. ואני אגלה לכם סוד, אמרו את זה אנשים שהם לאו דווקא מהחובבי סגרים. דווקא אנשים ממשרד הבריאות שבדרך כלל נטו לחשוב שאפשר להתמודד בלי הסגר. אזרחי ישראל היקרים, ממשלת ישראל קיבלה החלטה גרועה בגלל בני גנץ ובגלל היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט. אתם עכשיו נדרשים לאחריות, אחריות יתרה. אם ממחר בבוקר אנחנו נפרוק עול, השם ישמור מה שיקרה פה. תשמרו על עצמכם, לכו להתחסן. אנחנו עדיין בעיצומה של מגפה ומלחמה. שבוע טוב, מעיין סמון, אתה תלווה את השידור איתנו. וכבר אנחנו נגיד שבוע טוב לחברת הכנסת מיכל קוטלר וונש. ככה אנחנו רק ניתן רקע. בית הדין בהאג, ממש בכניסת השבת, מחליט החלטה, מה אני אגיד לכם? מרתיחה. פשוט מרתיחה שמעתה והלאה אפשר לשפוט את כל מי ששירת ביהודה ושומרון, מי ששירת במלחמות ישראל, במערכות צבאיות. בואו נשמע עוד פרטים מחברת הכנסת. שלום. שלום, שלום, שבוע טוב לכולם. אז באמת בואי תסבירי לנו ולצופים ראשית, מה משמעות אותה החלטה שערורייתית? אני רוצה לדייק אותה, היא אכן החלטה שערורייתית, אני רוצה לדייק אותה כיוון שבעצם המשמעות היא שניתן לחקור פשעים לכאורה, פשעים נגד פשעי מלחמה, שביצעו מפקדים או חיילים ישראלים. לכאורה, לכאורה. כמובן לכאורה, ב-2014 במבצע צוק איתן. אני רוצה להסביר שבעצם בהחלטה הזאת ובהחלטה של רוב שופטי בית הדין הבינלאומי בהאג, בית הדין הבינלאומי מתעלם מעקרונות יסוד של הדין הבינלאומי, חשוב מאוד להבין אותם, כיוון שכפי שאנחנו יודעים, אין מדינת פלסטין, אין לה סמכות ריבונית, וככזו אין לבית הדין הבינלאומי את הסמכות לחקור את התלונה כפי שהיא הוגשה על מדינה לא קיימת. בנוסף לכך, חשוב מאוד להבין, למדינת ישראל יש מערכת משפט מוכרת ומוערכת ברחבי העולם, ולכן עקרון המשלימות גם הוא עקרון מאוד חשוב, ובית הדין הבינלאומי ושל הדין הבינלאומי באופן כללי, בעצם מתעלמים בבית הדין בהחלטה הזאת, וחשוב מאוד לדעת ששבע מדינות ואף מומחי משפט בינלאומי ברחבי העולם הגישו את עמדתם בשני הנושאים הללו, ובהחלטתם שופטי הרוב החליטו בעצם להתעלם מחוות הדעת הללו. חברת הכנסת קוטלר וונש, אנחנו מסתכלים מהעיניים שלנו על כך שאנחנו הולכים לעמוד למשפט ואנחנו עומדים לחקירה. אני, משיחות שעשיתי עם כמה בכירים במשרד החוץ, אף אחד מהם לא חשב על הרעיון הנגדי, על זה שכרגע הרשות הפלסטינית מוגדרת כמדינה, מדינת ישראל יכולה להכריז מלחמה על מדינה. זה לא היה לנו עד היום. גם לנו יש כלים בהמשך לנושא הזה.
אז אני רוצה לענות בהקשר הזה, שגם חוות הדעת של המומחים הבינלאומיים והמדינות השונות כן נותנות את הדעת בדיוק על מה שאתה אולי מכוון לו עכשיו. בעצם הגשת התלונה הזאת היא הפרה של הסכמי אוסלו, שהם נכון. עדיין המסמך המארגן את מערכת היחסים בין מדינת ישראל לבין הפלסטינים. בהפרה הזאת של הסכמי אוסלו, בעצם הגשת התלונה, אגב, על ידי הרשות הפלסטינית, סאיב עריקאת, שמת לפני זמן לא רב, הגשה הזאת בעצם מהווה, בעצם הגשתה, הפרה של הסכמי אוסלו. אכן, כפי שאמרתי, מומחים למשפט הבינלאומי ואף מדינות נתנו על כך את דעתם, ושוב, גם בנושא זה, שופטי הרוב החליטו להתעלם מחוות הדעת הללו. יש לכך השלכות, ואני רוצה להסביר לנו. לבית הדין הבינלאומי בהג יש משאבים מוגבלים וסמכות מאוד ברורה להגן, להבטיח ולקדם את ההגנה של הדין הבינלאומי ושל זכויות האדם על מי שאין להם הגנה כזאת. לא סתם דיברתי על עקרון המשלימות, על מי שאין לו יכולת להגיע לערכאות משפטיות שיש כפי שידוע במדינת ישראל, על מי שיש לו סמכות לתת עליו את הדעת, שאין לו במקרה הזה, וזה בזמן שאנחנו מדברים, אני רק רוצה לסיים, בזמן שאנחנו מדברים על מצב שבו מיליון אויגורים בסין, והפרות זכויות אדם בוטות במדינות כמו איראן וסוריה ממשיכות להתקיים, ומי שבאמת זקוקים להגנתו של בית הדין מכוח הדין הבינלאומי. זה מוביל לשאלה הבאה, חברת הכנסת, כמה מתוך זה את חושבת שזו החלטה פוליטית אמריקאית כהתחלת נקמה, יותר נכון, לא כהמשך נקמה? לא, זה לא צריך לבלבל פה, זה לא קשור לארצות הברית בכלל, נהפוך הוא. שלטון טראמפ פשוט שם וטו מוחלט ואיים בסנקציות על החלטות כשכאלה. ופתאום אנחנו מקבלים נשיא חדש שלא בדיוק מתייחס. אתה צודק בשאלה האם זו החלטה שיש בה ריח וטעם פוליטי מאוד גדולים. התשובה היא כן. אבל השלטון האמריקאי גינה את ההחלטה. לא רק השלטון האמריקאי... יש הבדל בין לגנות לבין לעמוד מולה. לא, אני רוצה להבהיר. לא רק השלטון האמריקאי יוצא, גם השלטון האמריקאי הנכנס, לא רק שצריך לגנות את ההחלטה, אלא לעמוד ביחד עם כל נאמני זכויות האדם והדין הבינלאומי כנגד ההחלטה הזאת. כיוון שכפי שאמרתי, בעצם ההחלטה הזאת, בית הדין בוגד במנדט שלו, במנדט שניתן לו על ידי הקהילה הבינלאומית, על ידי נאמני זכויות האדם ברחבי העולם, להגן על מי שאין לו את היכולת. בעצם בית הדין נועד להיות מנגנון אחרון, ערכאה אחרונה של... חשוב לציין דבר נוסף, ישראל לא חברה בבית הדין הזה. אתה צודק, וגם מכוח כך, כשאני אומרת שאין סמכות, מה שנקרא jurisdiction, שאין סמכות לבית הדין לדון, אין לה סמכות, גם מכוח זה שישראל איננה, אין, הוא נטל לעצמו את הסמכות. ברגע שהוא הכיר בפלסטין כמדינה, הוא חוקר את פלסטין, את ישראל דרך פלסטין. אז כרגע יש לו ברמה המשפטית. שוב, כן. הוא נטל לעצמו את הסמכות הזאת בהחלטת הרוב, בהתעלמות בוטה של כן. מומחים של, לדין הבינלאומי, למשפט הבינלאומי, וגם שבע מדינות מרחבי העולם שהגישו את עמדתן. עכשיו, אני רוצה לומר שלמדינות הללו, וכפי שאמרתי, למדינות רבות אחרות שהן נאמנות זכויות האדם ונאמנות הדין הבינלאומי, להם יש את ההכרח לדרוש מבית הדין הבינלאומי בהג, לתת את הדין וחשבון על עצם קבלת החלטה כזאת, כיוון שבכך הוא בעצם שומט את הקרקע תחת המנדט שניתן לו על ידן, על ידי כן מי שחברות באמנת רומא, על ידי כן מי שחברות בבית הדין הבינלאומי, ומי שמסבסדות את בית הדין הבינלאומי, ובהחלט מדברים כבר הרבה מאוד זמן על הרפורמה הדרושה בבית הדין הבינלאומי בהאג, זאת היא רק דוגמה נוספת לרפורמה. חברת הכנסת, את אחת מהקולות היותר בולטים בתחום הדיפלומטי המשפטי, איך את רואה את התמודדות של ישראל בנושא הזה, איך היא אמורה להיות? תראה, קודם כל, אני מאוד גאה שאני בפעם הראשונה מוניתי להיות הנציגה לנושא הזה בכנסת, בכנסת ישראל. חשוב מאוד שגם חברי הכנסת יכירו ויבינו את האתגר הזה, כיוון שיש לנו הזדמנויות רבות לשיח משמעותי עם עמיתינו ועמיתותינו ברחבי העולם, בפרלמנטים ברחבי העולם. אני אומר שמדינת ישראל במידה רבה ערוכה ככל שניתן להשלכה של הנושא הזה. מי שאינם ערוכים הם אזרחי מדינת ישראל, כיוון שההשלכה היא פה על מפקדים ועל חיילים ש... עלולים להיות מועמדים לדין, כמובן שמדינת ישראל תעמוד לצידם. בהקשר הזה אני חושבת שחשוב מאוד שאנחנו, מדינת ישראל, תאשרר את הדין הבינלאומי ותדבר בשפת הזכויות כדי לקום מספסל הנאשמים. לא ייתכן שמדינת ישראל תמשיך להיות שק החבטות וישתמשו בה במוסר כפול שהופך את מה שכחלק מהמנגנון הפוליטי שדיברת עליו קודם, את הדלגיטימציה של מדינת ישראל, את הדמוניזציה של מדינת ישראל,
ישראל. המוסר הכפול שבית הדין הבינלאומי משתתף בו בעצם ההחלטה הזאת, כפי שאמרתי, תוך התעלמות מחוות דעת של קולות משפטיים מאוד משמעותיים ושל 7 מדינות מרחבי העולם, המשמעות של זה היא שמדינת ישראל היום שוב עומדת בתווך ומהווה דוגמה לכך שהדין הבינלאומי, שזכויות האדם לא יכולות להרשות לעצמם שיהיה בהם מוסר כפול באכיפה שלהם, ביישום שלהם, ולכך אנחנו קוראים לכל, באמת, עמיתינו ועמיתותינו מרחבי העולם, לכל נאמני הדין הבינלאומי וזכויות האדם, לעמוד בפרץ ולא לאפשר את המשך קיום בית הדין הבינלאומי בפורמט הנוכחי, אלא בהחלט להעביר אותו כדי שיהיה לו סיכוי למלא את המנדט שלו, להעביר אותו את הרפורמה הדרושה. חברת הכנסת קוטלר וון, שאני באמת רק רוצה לסיום בקצרה, אני לחמתי בצוק איתן. אני הייתי חלק מאותם שנשאו בזכות, נכנסו לרצועת עזה ונלחמו באויב הערבי שוק על ירך והצליחו להשיב את השקט. אנחנו שם שהיינו ושחטנו את ההדק תוך גאווה גדולה מאוד. איזה מחיר אנחנו צפויים לשלם, אם בכלל? קודם כל, מדינת ישראל תעניק ותעמיד לרשות כל מי שעלול להיות חלק מהנחקרים, כמובן, את ההגנה המשפטית הדרושה. אני רוצה לומר, בהמשך למה שאמרת עכשיו על צוק איתן, חייבים להבין את האבסורד הגדול. אותו מבצע צוק איתן, שהסתיים בהפסקת אש, ששעה אחרי שנחרטה, באמת במעורבות של ארצות הברית ושל האום ושל האיחוד האירופי, שעה אחר כך, אסור לנו לשכוח, שנחטף ונהרג חייל הדר גולדין, ואימו, ביחד עם הדר גולדין, מוחזק חלל נוסף, אורון שאול, כמובן, ושני אזרחים ישראלים שמוחזקים בהפרה בוטה ומתמשכת של הדין הבינלאומי מזה 6.5 שנים, ולכך לא מתייחס בית הדין הבינלאומי בהג. אני רוצה לומר עד כמה האבסורד הוא גדול, וההשלכה על אזרחי מדינת ישראל, כמובן, אבל גם, כפי שאמרתי, על אזרחי שאר העולם, בעצם אזרחי שאר העולם במדינות שמפרות זכויות אדם ואינם זוכים להגנה שבית הדין אמור להגן, כפי שאמרתי, באיראן ובסין ובסוריה ובצפון קוריאה. והמשמעות היא לא רק לאזרחי מדינת ישראל, חשוב שנבין את זה, חשוב שנרחיב את היריעה ואת השיח, כדי שנדרוש מכל אותם נאמני דין בינלאומי וזכויות אדם לקחת אחריות ולדרוש דין בחשבון מכל המוסדות, כולל בית הדין הבינלאומי. חברת הכנסת מיכל קוטלר וון, שבעבר היו אומרים שהעם היהודי לוקח דם של ילדים נוצרים ומכין מצות. היום יש את בית הדין בהאג. זאת האנטישמיות החדשה. תודה רבה ששוחחת איתנו, שיהיה לך שבוע טוב. הלל, שני משפטים לסיום הנושא הזה. אחד, אנחנו, אם נקביל את זה לבג"ץ, אנחנו רואים את רוחו של אהרון ברק, גם על בית הדין הלאומי בהאג, האקטיביזם המאוד מאוד פרוע שלהם. ודבר שני, מדינת ישראל נכנעה בדיפלומטיה ציבורית מאוד מאוד אינטנסיבית. אני חושב שהפוליטיקאים שלנו ואנשי הציבור שלנו צריכים להוביל מהלך שבו מדינות שחברות בבית הדין הלאומי בהאג יגישו תלונות נגד הרשות הפלסטינית, כי כרגע זה מותר. כן. אז מיד יהיה איתנו גם הפרשן המשפטי של ערוץ 20, עורך הדין יוסי פוקס, עם פרטים חדשים ומאוד מעניינים על מה שקרה שם. עורך הדין יוסי פוקס, אתה איתנו? כן, שומעים אותי? כן, שומעים אותך וגם רואים אותך. שבוע טוב, בוא באמת תגיד לנו להבנתך. שבוע טוב. מה כרגע, איפה עמדת מדינת ישראל, משרד המשפטים, בכל הנוגע להחלטה השערורייתית והאנטישמית של בית הדין בהאג? כן, אולי נתחיל באנקדוטה מעניינת דווקא לגבי התזמון של המועד שבו התקבלה אותה החלטה. אנחנו יודעים שהסיפור הזה נמשך 5 שנים. לכן, היום בשבוע, זאת אומרת, אנחנו רואים מעניין, חיכו לממשל ביידן, למרות שצריך לומר שיצאה הודעה, כמובן, שמתנגדת לחלוטין לעמדת בית הדין. בכל מקרה, אני מדבר על מבחינת פרסום החלטת בית הדין. ביום שישי בלילה, אחרי כניסת שבת בארץ, זה מנע תגובה אולי. סתם דבר מעניין, שאולי גם על כך שמדובר בפוליטיזציה מוחלטת של המערכת ולא באמת בעמדה משפטית. אני אומר עכשיו בשתי מילים, גורמים צד המשפטים אומרים הערב למעשה כי אותה החלטה, אגב, החלטה של רוב של שני שופטים כנגד דעת מיעוט של השופט ההונגרי, בעצם מה שנקבע באותה החלטה זה שיש סמכות לישות להיות תובעת
לתבוע בבית הדין. כן, עורך הדין יוסי פוקס, אנחנו עכשיו כן, בוא תנסה לחזור על הדברים האחרונים. אני אומר שוב, החלטת, למעשה החלטה של רוב של שני שופטים כנגד דעת המיעוט של השופט ההונגרי. כן. מה שההחלטה אומרת זה שלישות הפלסטינית יש למעשה סמכות. כן, אנחנו מאוד מתקשים לשמוע אותך, עורך הדין יוסי פוקס, ננסה אולי להעלות אותך על קו הטלפון, אתה בהחלט אומר פה דברים חשובים שמאוד חבל לפספס אותם, ננסה להעלות אותך על קו הטלפון מיד לאחר הפסקת פרסומות קצרה, בהחלט דברים חשובים שאתה מביא ואנחנו לא רוצים לפספס אותם, הפסקת פרסומות קצרה כאמור, מיד לאחריה יהיה כאן הפרשן הפוליטי שלנו יעקב ברדוגו עם ניתוח של כלל הדברים, יהיה כאן גם עורך הדין איתמר בן גביר וגם עורך הדין שמחה רוטמן ועוד הרבה מאוד הפתעות, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו, אז אנחנו, אתם יודעים ככה, בזמן ההפסקה, עיכלנו את הבשורה עדיין של בית הדין בהאג, שמה אולי אני וחבריי שנלחמנו בצוק איתן, נהפוך למבוקשים, נעמוד לדין על פשעי מלחמה. אבל מה שמעט תמוע, איפה כל אותם צוררים, כל אותם מחבלים ערבים, בשאר אסד, דאש, מה איתם? הם לא, אין איזשהו משפט בהאג, רק יהודים? זאת האנטישמיות החדשה? מה נעשה? עם ישראל היושב בציון, כנראה שאנחנו צריכים להבין דבר אחד מאוד מאוד פשוט. עדיף להחזיק את החרב ביד, מאשר שהיא תהיה על הצוואר. שבוע טוב לעורך הדין איתמר בן גביר. שבוע נפלא, שבוע נפלא. יושב ראש עוצמה יהודית. שבוע מצוין, איש הציונות הדתית. אמנם זה בלוק טכני, אבל עדיין חיבור מנצח. בלוק טכני משפט, וחשוב לימין. משפט כן. אחד. יותר על ממשפט. כן, על בית הדין בהאג. יהיה הזמן שמדינת ישראל תחרים. את בית הדין בהאג. אבל היא כבר עשתה את זה. את בית הדין בהאג, לא, היא לא עשתה, היא לא עושה את הקמפיין הנכון. היא לא יוצאת נגד בכל העולם להגיש איזה בית דין אנטישמי, שונא ישראל. היא לא יוצאת ומדברת ועושה קמפיין נגד בית הדין האומלל הזה, ככל שאפשר לקרוא לו בית הדין. אני הייתי מצפה, אומנם הערב שמעתי את תגובת משרד המשפטים, שכן אומרים, החלטה חסרת בסיס, וכן הלאה וכן הלאה. אני לא מספיק שנתבחיין. הגיע הזמן שנעבור ממגננה למתקפה. כן. אתה הותקפת ביום חמישי בכנסת על ידי רג'ה זהרתה. איפה הסיפור הזה עומד? הסיפור הזה עומד בכך שהגשתי תלונה במשטרה. אגב, אני היום, זה די ברור שהרעיון הזה שהוא בא לשם, יחד עם עוד חברי בלד וקופצים עליי, היה נועד במיוחד כדי שאני אגיב וכדי שאני יעשה שם איזושהי מומה, ואז יציגו אותי כבריון ואותם כצדיקים גדולים. לא התפתתי לדבר הזה, אבל אתה יודע מה, אלן, אני השבת הזאת חשבתי על זה, כזה, אני מבסוט, אני מאוד מבסוט, רג'ה זהרתה, ובלד, וכל העיתונאים, אתה יודע, כתבי החצר של השמאל, שתוקפים, ולא מפסיקים זה, וכל הציוצים של לפיד מצד אחד, וגדעון סער מצד שני, ותמר זנדברג מצד שלישי, הם בהיסטריה. הם בהיסטריה כי הם יודעים שאנחנו הולכים כן. לעשות ממשלת ימין, הם בהיסטריה, משום שהם יודעים שיהיה חזקים, נתניהו תהיה לו האופציה לבחור בממשלת ימין. נתניהו יחליט מה שיחליט. אני לא יודע. כמה שנהיה יותר חזקים, זה חייב אותו לא להתעלם מאיתנו. כן, במשך שלוש מערכות בחירות אחרונות עתרתם כנגד ההתמודדות של כל מתדלקי הטרור מהרשימה המשותפת. הפעם אני לא מכיר איזשהו דיווח כזה, למה? קודם כל יש לנו עוד כמה ימים, אבל אנחנו באמת שוקלים את זה. שוקלים את זה כי ראינו את העתירות. מה השתנה בהם? הפכו להיות אוהבי ישראל? לא, מה שהשתנה זה שבגץ, פעם אחר פעם אחר פעם, זורק את העתירות האלה. אז מגיע לעם ישראל לדעת את זה. הבאנו, יודע את זה. הבאנו הוכחות בפעם הקודמת על היבה יזבק. חוות חד משמעיות, אם פסלו את בן ארי, אם פסלו את מרזל, אם פסלו את גופשטיין, אנחנו חייבים לפסול אותה. אני חייבים, ואני לא שאני משווה אלה אוהבי ישראל. אלה אוהבים את צה"ל, הם אוהבים את המדינה. זאת רוצה לרצוח אותנו. אבל בגץ פעם אחר פעם לא קיבל את העתירות הללו, ולכן אנחנו שוקלים. יכול להיות שנעשה את זה, אבל זה רק יהיה בשביל הפרוטוקול. אז בוא אני אתן לך מעט חומר למחשבה, וגם בהמשך יהיה איתנו עורך הדין שמחה רוטמן, וגם לא אנחנו ניתן את החומר למחשבה הזה, כי בסופו של דבר היום ברביעייה הראשונה בציונות הדתית, יש שלושה עורכי דין מאוד מוכשרים, וחשוב שבאמת עוד לפני שכנראה תיכנסו לכנסת ישראל, כבר התחילו לטפל בדברים.
כנגד סמי אבו שחאדה מבלד, שהשתתף במסיבת שחרור של מחבל חמאס, לא נפתחה חקירה במשטרה. עבירה על החוק. כנגד איימן עודה, שהיה בכנס הפתח ארגון טרור, לא נפתחה חקירה, וגם שהילל והשתתף ברעיון של ארגון הטרור חיזבאללה, לא נפתחה חקירה. כנגד איבא יזבק, שהיללה את רוצח משפחת ארן, ועוד 1001 תדלוקי טרור בעמוד הפייסבוק שלה, היועץ המשפטי לממשלה כאן כן ביקש לפתוח בחקירה, אבל משטרת ישראל שנה וחצי לא עושה כלום. אנחנו כאן בחדשות 20 פנינו גם לפרקליטות וגם למשטרה, עורבא פרח, שום דבר, שום כלום. אתה מתכוון לעשות עם זה משהו? תן לי לחדש לך. קודם כל, אנחנו חלק מהדברים, חלק גדול, מרוב הדברים שאמרת, הבאתי לבגץ. אני עתרתי לבגץ, גם במועד ג', גם במועד ב', הבאתי את הדברים הללו בדיוק. בגץ, לצערי, הכשיר אותם. הכשיר אותם. עכשיו אני אומר לך, ודאי שאנחנו שוקלים את הצעד המשפטי, אבל הצעד היותר חשוב, שאנחנו בעזרת השם יהיה חזקים וגדולים. בשנה, בשנה וחצי הקרובות, הקרובה, הולכים למנות 4 שופטים לבית המשפט העליון. כן. יש איזשהו מאבק משפטי, מי ימונה, איך ימונו, מי יהיה, איזה אג'נדה, אני חושב שאנחנו חייבים להיות כאן. אז זה נכון, יש נפתלי בנט שמדבר על הקורונה, כן. וזה נכון שיש את נתניהו שבעניין המשפטי גילה אוזלת יד, אני חושב שאנחנו במפלגה הזאת, בחיבור הזה, הזכרת 3 עורכי דין, אבל אתה יודע מה יותר מעורכי דין, אנחנו גם מודעים עד כמה המאבק המשפטי הוא מאבק חשוב, ואני מקווה שאם אנחנו נכנסים ובגדול, הוא נצליח. עורך הדין בן גביר, לסיום, מה הדבר הראשון שאתה עושה בתור חבר כנסת ביום הראשון, לכשתיכנס? הצעת חוק שמשנה את הרכב הוועדה למינוי שופטים. יש הרבה הצעות חוק, אני תכף אסביר, יש הרבה הצעות חוק, אבל בסוף הן הופכות להיות הצעות צחוק, למה? אתה מציע הצעת חוק, ואז זה מגיע לבג"ץ שפוסל אותה. אני חושב שצריך להיות שינוי אמיתי, ממשי, בהרכב הוועדה למינוי שופטים. הייתי רוצה שם יותר אנשי ציבור, הייתי רוצה לגוון את הרכב הוועדה, הייתי רוצה שמי שממנה שופטים יהיו למעשה בעיקר נציגי העם. וכשנציגי העם ממנים שופטים, אז השופטים ייראו בדמותו ובצלמו של עם ישראל. אין לי בעיה שיהיו שופטים שמאלנים בבג"ץ, אבל יש לי בעיה שבדרך כלל רוב רובם של שופטי בג"ץ עם אג'נדה מאוד מאוד ברורה, מאוד חד משמעית. אנחנו רוצים גיוון, אנחנו רוצים שיהיו שופטים ציונים דתיים, שופטים אג'נדה ציונית יהודית, שופטים מזרחים, שופטים חרדים, שופטים שבאמת יעשו משפט ציון. אתה מגזים, שופטים מזרחים, בוא נע, זה עדיין לא ערבים, אתה לא יכול לדרוש שהם יהיו שם בבית הנבחרים, זה פשוט אבסורד. כמובן שאני מדבר בציניות, עורך הדין איתמר בן גביר, תודה רבה. תודה, תודה. ששוחחת איתנו, שיהיה שבוע טוב ומבורך. אז כן, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה, כל מה שהבטחנו לכם, עורך הדין שמחה רוטמן, הפרשן הפוליטי שלנו יעקב ברדוגו, ועוד עדכונים חשובים מאוד, אל תלכו לשום מקום. שבוע טוב ישראל, תודה רבה שחזרתם אלינו, ומיד נאמר שלום לעורך הדין שמחה רוטמן מהציונות הדתית, שלום. שלום וברכה, שבוע טוב. שבוע דרמטי, יותר נכון, סוף שבוע דרמטי עבר עלינו. בואו ננסה מעט לשפוך אור. חרושת שמועות, הבית היהודי בסופו של דבר תומך בימינה, מטילים אצבע מאשימה כלפיכם, מה היה שם? טוב, תראה, אני חושב שכמו ש... יושב ראש המפלגה שלנו בצלאל סמוטריץ' אמר, מריטת הנוצות היא לא רעיון טוב, אני ממליץ לכל מי שבאמת רוצה לראות את הסיפור, לפחות מהצד הזה, יקרא את הפוסט שהוא פרסם. אני חושב שאנחנו בסופו של דבר צריכים להיות עם הפנים קדימה, אבל חבל שהאיחוד הזה לא יצא בסוף, אבל בסופו של דבר הרשימה שנכנסה, הם יודעים, עם מספר 2, יש לנו אנשים שהם בשר מבשרו של הבית היהודי של הציונות הדתית הרגילה, של לא תמיד אומרים, אתה יודע, האיחוד הלאומי, גב וער, בית יהודים, גבעת שמואל, נתניה, אנשים באמת, הציונות הדתית על כל הגוונים ועל כל באמת מגוון ביותר. חבל שהבית היהודי לא בא, חיכינו, השארנו עד הרגע האחרון את הדלת פתוחה. לצערנו זה מה שקרה, אבל כן. יוצאים קדימה. אני יודע שאתה טענת שיש איזשהו חיבור בין החלטת בית הדין בהג לבין מה שקורה בבגץ.
מה כוונתך? תראה, הסיפור הוא מאוד פשוט. במשך שנים, בית המשפט העליון שלנו לוקח לעצמו עוד ועוד ועוד סמכויות. אגב, דמיון מאוד מעניין. גם שם, בהג, יש את התופעה הזאת של סמכות בלי אחריות. אנשים שאין להם את האחריות, לא על המלחמות ולא על פתרונן, אבל מנסים לקחת לעצמם את הסמכות. במשך שנים, בית המשפט בא ואומר לנו, תנו לי את הסמכות, אני שומר עליכם מהג. בית המשפט העליון שלנו דן רק בשבוע שעבר בהריסה של בית מחבל. תיק הזה לא מגיע לבתי משפט במקומות אחרים, כי בשנייה שאם מדובר בשטח כביכול כבוש, אז מה בית המשפט שלנו עוסק בו? לא, תנו לנו, אנחנו נטפל, נשמור עליכם מהג. והנה אנחנו רואים שזה לא רק שזה לא עוזר. פסיקות בגץ לאורך השנים, ובכלל כל השיח המשפטי שהתפתח פה בישראל, כן. הפך את מדינת ישראל לבית אגב, חשוב הדין להזכיר, בהג. חשוב להזכיר, כי אתה באמת נוגע פה בנקודה כואבת, שבגץ, אומנם הייתה איזשהם צהלות שמחה, שהוא אישר להרוס את הבית של המחבל המתואב, שרצח את אסתר אורגן, השם מקום דמה, אבל הוא אישר כרגע להרוס רק את הקומה שהוא גר בה. הוא גר בבית של 3 קומות, בקומה הראשונה גר אבא שלו שגידל שטן, ובשתי הקומות הנותרות הוא עם המשפחה המצומצמת שלו גר, כרגע בגץ אישר להרוס רק קומה אחת. זה אני אומר, כל ההתעסקות הזאת של בית משפט, אנחנו מכירים את זה מהריסות בתים, אנחנו מכירים את זה מניהול קרב בתוך כנסיית המולד שבגץ נותן צווים תוך כדי. כל העיסוק הזה הוא חריג ביותר, ותמיד טענו לנו, בית המשפט שלנו והיועץ המשפטי שלנו צריכים לעסוק בזה, כי אוי ובוי יש הג. והנה אנחנו רואים שלמרות כל הדבר הזה, הג יש בכל מקרה. השיקולים של בית משפט בהג הם פוליטיים, ואתה יודע מה, גם השיקולים שלנו להבדיל של בית המשפט שלנו גם הם פוליטיים, והדבר הזה צריך להיפסק. רק אם אנחנו נדע להגיד לבית המשפט העליון די, לעשות את פסקת ההתגברות שאנחנו כל כך מחכים לה, לשנות את אופן שינוי השופטים שלנו. כן. רק אם נדע לעשות את הדברים האלו, אנחנו נדע להתמודד עם האתגרים המשפטיים בישראל ובעולם. כל זמן שהדבר הזה לא קורה, אנחנו מרמים את עצמנו, אנחנו קושרים לעצמנו את הידיים, אוכלים את הדגים המסריחים ומגורשים מהעיר. הדבר הזה דורש טיפול. כן. יש רק דרך אחת לעשות את זה. יש רק מפלגה אחת ששמה את כל הערכים של הימין האידיאולוגי על השולחן, בלי להתבלבל את ההתיישבות ואת הכל. ואנחנו מקווים שנצליח עם זה. עורך הדין שמחה רוטמן, מה הסיכוי שאתם לאחר הבחירות, במידה ותקבלו יותר מ4 מנדטים, לא תמליצו על בנימין נתניהו לראשות הממשלה? אני חושב שיש התחייבות ברורה מאוד וחד משמעית שאנחנו נשב גם אך ורק בממשלת ימין. אני אגיד יותר מזה, אפילו לא צריך לתת את ההתחייבות הזאת, מסיבה מאוד מאוד פשוטה. כל בן אדם שיודע לספור, יודע שלא יכולה לקום ממשלת ימין בכלל, בשום קונסטלציה שהיא, אם חס ושלום אנחנו לא עוברים את אחוז החסימה, אם חס ושלום אנחנו קטנים, פשוט זה לא יקרה. ולכן, אני הבאתם את 5 מנדטים, ובנט אומר, בואו, אני מצליח לעשות פה איזושהי קואליציה ביחד עם סער, ביחד עם ליברמן, ביחד עם לפיד, הצלחנו להביא את ה-61. הרגע הסברתי לך את הסכנה האדירה שיש אם לא נטפל במערכת המשפט. הרגע הסברתי לך את הסכנה, מה שיקרה, אנחנו לא נפעל בשביל ההתיישבות בכל הכל. השאלה שלי, אתם תשבו בממשלה בלי נתניהו? אתה יכול לשבת, האנשים שאתה מנית, בוא תגיד לי אתה, בנט יכול להגיד משפט כמו, אני לא אשב עם אנשים שלא התחייבו לטיפול לשורש במערכת המשפט, אני לא יכול להגיד משפט כזה. מצטער, אני לא יכול להגיד משפט כזה. והנה, במפלגה של סער, במפלגה של לפיד, שעומדים כחומה בצורה נגד שינוי טיפולי במערכת המשפט, אז מה, הם יקימו ממשלה ש... מבחינתכם דובר בקו אדום, אתם יושבים אך ורק בממשלת ימין, בראשות נתניהו? אך ורק בממשלת ימין, בראשות נתניהו, זה המציאות, זה המספרים. אנחנו, שוב, ההתחייבות היא ברורה, אנחנו יודעים את הכל, אבל ההתחייבות היא ברורה. אם יש, תראה לי ממשלה אחת שיכולה לקום ללא טיפול במערכת המשפט, עם האנשים שאתה הזכרת, ללא טיפול בהתיישבות, ללא טיפול בארץ ישראל, ללא טיפול בזהותה היהודית של המדינה. תראה לי את זה קורה. זה בכלל, אנחנו מדברים מספרים באוויר. אם הציונות הדתית לא תעבור את אחוז החסימה, חלילה וחס, ויותר מזה, אם היא תהיה קטנה והיא לא תעבור בגדול, לא תהיה ממשלת ימין. אני רק באמת לסיום, עכשיו יוצא איזשהו דיווח שיש הקלטת שיחה חדשה של היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט. שביום חמישי האחרון הדרמטי שלמעשה הוא פסל החלטת ממשלה שזה, אז היה בפני עצמה, הוא אמר, זה נועל אותו, באומרו כלפי נתניהו, הוא לא יכול להאריך את הסגר ללא הסכמת גנץ, המשתתפים בישיבת הממשלה לא היו אומרים לשמוע את הדברים, וכך בעצם נחשפה חוות הדעת שביקש בני גנץ, שורה תחתונה, יש כאן כנראה אדם שמנהל את המדינה ולא קוראים לו בנימין נתניהו.
איך תתמודדו עם הדבר הזה? יש איזושהי חקיקה, אולי חוק היועמ"ש, משהו שיעשה פה טיפה סדר במדינה? בוודאי שפיצול הסמכויות של היועץ המשפטי לממשלה, זה קו יסוד של מפלגת הציונות הדתית. בלי הדבר הזה שום דבר לא יזוז. העובדה שיש בן אדם שמחזיק את מדינת ישראל, תמיד אומרים, הוא מחזיק את ראש הממשלה, את מחזיק שרים במקום רגיש, הוא מחזיק את מדינת ישראל, הוא מחזיק את כולנו במקום רגיש. כן. בסופו של דבר, ההחלטה לא התקבלה לפי שיקולים לא מקצועיים ולא כן. ענייניים ולא לפי החוק, היא התקבלה על מאבק כוח פוליטי בין מפלגת המשפטנים, בין מערכת המשפט לבין נבחרי הציבור. בסופו של דבר זה הסיפור, ויש רק מפלגה אחת ששמה את זה על הדגל שלה. בצורה ברורה וחד משמעית, יועצים משפטיים כמשרת אמון, ויועץ משפטי לממשלה מפוצל, והכוח האדיר של בית המשפט העליון, שאין לו אח ורע בעולם שחייב להיות מטופל. וזה, אנחנו גילינו שזה לא רק בשביל, אתה יודע, בשביל איזה אחברי משפט. כן. זה לא מעניין, זה מעניין את כולנו לחיי אדם, זה מעניין את כולנו בשביל ההתיישבות, זה מעניין את כולנו, האקטיביזם השיפוטי הורג אותנו. צריך לטפל בזה. ללא ספק, הלכה למעשה, מצטרף את דבריך. עורך הדין שמחה רודמן, מקום רביעי ברשימת הציונות הדתית. תודה רבה. תודה רבה. שבוע טוב. וכעת נאמר שבוע טוב לכתבנו, כתב ההתיישבות של ערוץ 20, שריה ארושלום. אז רצח מזעזע מתרחש בערב שבת, עתיים הפרטים. כן, באמת, כמו שאמרת, רצח מזעזע, אז סמוך לכניסת השבת מתקבלת הודעה במוקד מד"א על אישה שנפגעת מירי ביישוב נעלה שבבנימין. צוות מד"א שמוזרק למקום מוצא את דיינה רז ללא רוח חיים ונאלץ לקבוע את מותה במקום. דיינה בעצם נרצחה על פי חשדות בידי בעלה, שוטר סיור שהשתמש בכלי שנתנה לו מדינת ישראל על מנת להגן על מדינת ישראל לביצוע רצח של אשתו. כל זה קורה בזמן שארבעת ילדים נמצאים בבית, ומיד לאחר ביצוע הרצח מרים טלפון למפקדו במשטרת ישראל ומדווח לו על הרצח שהוא עצמו ביצע, והתיק בעצם עובר למח"ש, המחלקה לחקירת שוטרים, הם אלה שמנהלים כרגע את האירוע. צריך להגיד, כבר אתמול בלילה לוקחים אותו צוות של המשטרה לבית, והוא משחזר בעצם את המעשה שהוא עשה. כרגע בעצם, כן. עוד כרגע מסביבתה של דיאנה, המשפחה, היישוב, מה אתה שומע? כרגע משיחות שקיימנו, המשפחה והחברים וכל הסובבים עמומים וכואבים את המקרה הבאמת באמת מצער הזה, שלצערנו עולל, כמו שאנחנו שומעים, הוא לא חד פעמי, אנחנו קוראים, שומעים עליו לא מעט במדינה שלנו, וצריך לתת לזה טיפול באמת עמוק כדי למנוע את הרצח הבא. כרגע ביישוב נעלה התאספו נשים, חברות, שכנות, ובעצם מוחות נגד הרצח שקרה. כן. שריה ארוש, כתב ערוץ 20 להתיישבות, תודה רבה, שוחחת איתנו, שבוע טוב. שבוע טוב לכולם. כן, מעיין, שוב שלום, אתה חוזר אלינו, מגפת הקורונה משתוללת, אנחנו עדים ערב לפני פתיחה חלקית של ההגבלות, מספר המאומתים מעל 6,000, גם אחוז המאומתים נשאר גבוה, ועושה רושם שממשלת ישראל, כמובן חשוב לציין, בגלל התנהלות פושעת של שר הביטחון בני גנץ, והתנהלות פושעת של היועץ המשפטי לממשלה, בעצם שחררה הגבלות כאלה ואחרות. אנחנו עכשיו אומרים שלום לפרופסור יונתן הלוי מבית החולים שערי צדק, נשיא בית החולים שערי צדק, שלום. אז עוד מעט יהיה איתנו יונתן הלוי, אני עכשיו מעיין. כן. אתה בעצם שומע כמו כלל עם ישראל ביום חמישי בלילה, החלטה תמועה. למעשה, לאחר שהממשלה אומרת, אנחנו מעריכים את הסגר עד יום שני בבוקר, החלטה דמוקרטית, היועץ המשפטי לממשלה אומר, לא, אני מבטל את ההחלטה. כן, יש פה שני אפיקים. האפיק הראשון זה חוסר המוכנות של נתניהו והליכוד לנושא הזה. הם דחו את זה ממש עד הדקה האחרונה, ומוכנות יתר של היועץ המשפטי. אני יכול להגיד לך שמשיחות עם אנשים שמקורבים לשכת נתניהו, אני יודע שיש חשש והאשמות לא מרומזות על כך שיש מין הסדר בין היועץ המשפטי לבין גנץ ואנשים אחרים,
כן. כדי לטרפד מהלכים כאלה וכדי להכניס מחסומים בדרכו של נתניהו והממשלה. אגב, נחשפת הקלטה מאוד מדהיגה של היועץ המשפטי לממשלה, שמעשה אומר, זה נועל אותו. נכון. נועל את מי היועץ המשפטי לממשלה? באיזה צד אתה? אתה נגד ראש ממשלת ישראל? תגיד, אני היועץ המשפטי לממשלה, נגד ראש ממשלת ישראל. למה אתה מסתיר את זה? פשוט תגיד שאתה נגד ראש ממשלת ישראל, הבן אדם שאמור להיות המעסיק שלך, המנהל הישיר שלך, תגיד שאתה מנסה לפגוע באזרחי ישראל. ממה אתה חושש? כן, מעיין. הלל, צריך להבין את המשמעות של הדברים האלה. זה אומר שכבר לפני שבוע ויומיים, הם התחילו להתכונן למהלך הזה. זאת אומרת, הם בנו אותו. זה לא משהו שהוא רגיל, לא משהו בשליפה, זה משהו מתוכנן, וזה די מאושש את התיאוריות הקונספירציה שקראו לזה, של נתניהו, וזה מביא אותנו למשפט שאומר שזה שאתה פרנואיד לא אומר שלרודפים אחריך. כן. יש פה הוכחה ניצחת שיש פה מהלכים מאורגנים נגד השלטון. כן, ללא ספק, אבל יש גם בשורות משמחות בכל מה שקשור להתמודדות עם נגיף הקורונה. כנראה יש תרופה שמאוד מסייעת להתמודדות בתחלואת קורונה, תרופה שפותחה במרכז הרפואי איכילוב, ואחת המפתחות הייתה דוקטור שירן שפירא שנמצאת איתנו, שבוע טוב. אז שירן, את עם הבשורות בהחלט מסמכות, בואי ספרי לנו ולצופים. טוב, אז למעשה אנחנו עכשיו בסיומה של פאזה קלינית ראשונה. בחנו את התרופה ל-30 מטופלים, 29 מתוכם. כבר אחרי יום-יומיים הרגישו טוב יותר, גם מבחינה סובייקטיבית וגם מבחינה קלינית, בעקבות המדדים שאנחנו כמובן בודקים ועוקבים אחריהם. הצלחה באמת מרגשת, ואני חושבת שעשינו דבר שהוא חסר תקדים, כי מרגע בעצם הגיעת הרעיון ופיתוח הטכנולוגיה ויצירת התרופה עברו בסך הכל כ-6 חודשים, וכמובן זה כולל את אישור משרד הבריאות וכל ההכנות שלפני, ואנחנו בהחלט מאוד מתרגשים עם התוצאות. דוקטור שפירא אמר שזה השלב הראשוני של התרופה, אז הוא אומר שהדרך עוד ארוכה מאוד, נכון? נכון, אנחנו כרגע למעשה בעצם ביקשנו ופנינו למשרד הבריאות על מנת לנסות את הטיפול על עוד עשרות של מטופלים, היות ובאמת פרט לחלק המאוד עיקרי בפאזה הראשונה, שזה בדיקת הרעילות, אנחנו באמת ראינו יעילות יוצא דופן, ולכן אנחנו כבר ממתינים לקראת הפאזה השנייה. אנחנו בינתיים במרץ עומלים על הכנת התרופה ככה שתספיק למגוון מאוד מאוד גדול של אנשים. היתרון באמת הגדול שאנחנו יכולים לייצר את התרופה מהר מאוד, על בקלות. על כמה אנשים התרופה הזו נוסתה דרך עד היום? עד היום על 30 אנשים, 29 מתוכם כבר בין 3-5 ימים חזרו לביתם, והיום אנחנו כבר במעקב אחריהם, החולה הראשון כבר, אנחנו במעקב של כ-150 יום, רובם חזרו כבר לשגרת חיים נורמלית. דוקטור שפירא, יש התעניינות בקרב בתי חולים בעולם בתרופה? קיבלנו מאז שבעצם פרצנו לתקשורת ביום חמישי בערב הפעם הראשונה, אנחנו מקבלים אין ספור תגובות ובקשות, וזה ממש מחמם את הלב. אנחנו באמת עובדים קשה גם עם גורמי הרגולציה המתאימים כדי לקבל את כל האישורים, והכי גאווה שזה תרופה כחול לבן. מציון תצא תורה, המוח היהודי פעם אחר פעם מביא בשורות לכלל העולם. דוקטור שירן שפירא, יישר כוח, ואנחנו מאוד מקווים שכבר בתקופה הקרובה, מלבד חיסוני הקורונה, את שוב פעם תתראייני אצלנו, אולי הפעם אפילו תגיעי לאולפן, ותוכלי לבשר לנו שמלבד חיסון לנגיף הקורונה, יש גם תרופה לנגיף הקורונה. כן, מאיה? אלן, אני קודם כל מברך את דוקטור שפירא ואת המחקר החשוב הזה. אני רק רוצה לצנן את ההתלהבות בקרב הציבור ששומע אותנו. כן. המרחק לתרופה האמיתית עוד רחוק. נכון. השלב הראשון הוא שלב ראשוני מאוד. הדרך עוד ארוכה. אני כן פונה לציבור ולאזרחים בישראל. אני מתכוון לקפות על עצמי סגר אזרחי. יפה. כל הכבוד. מצטרף אליך. הממשלה פה פועלת בצורה לא אחראית. נכון. הגיע הזמן שאנחנו ניקח אחריות על עצמנו. נכון. תשארו בבית. החלק הפריטטי השמאלי, אבל אנחנו לא נצרף את דוקטור שפירא לוויכוח הפוליטי, אנחנו נשאיר אותה מחוץ עלו. תודה רבה ששוחחת איתנו ושיהיה לך שבוע טוב. תודה רבה, שבוע טוב. כן, אז מעיין, עכשיו אנחנו באמת יכולים לדבר על הדבר הזה, זה פשוט לא עוזב אותי. אתה יודע, באותו יום שבאמת נסגרו הרשימות ביום חמישי בלילה, בערך סביב השעה 11:30, אני זוכר שעליתי כאן לשידור בחדשות הלילה עם שרה בק,
ובאמת הייתה תחושה שהסיפור המרכזי זה סגירת הרשימות, מי נגד מי, ציונות דתית, זה. ובאמת טענתי שהישיבת ממשלה שלא הסתיימה, היא הסיפור המרכזי, ובאמת ראינו עד השעה 2 בלילה, פשוט עימות על האם שיקולים פוליטיים קודמים לשיקולים בריאותיים, לצורך העניין במלחמה בנגיף הקורונה, האם שיקול ביטחוני יותר קטן משיקול פוליטי. ובני גנץ פשוט אמר, אני לא אסלח לראש הממשלה שהוא מאשים אותי בכך שאני חסר אחריות, אבל אתה חסר אחריות. ואתה יודע מה? אני גם מגדיל ואומר, מה שאתה עושה זה על גבול הפשע. כי אתה יודע היטב מה הערכות של אמן, מה הערכות של המלל, אתה יודע מה ההנחיות, ומה הערכות של משרד הבריאות, ולמרות זאת, אתה מקשיב להערכות של ספי שקד, של היועץ האישי שלך, תתבייש לך. כן, מעיין. שני דברים. אחד, הגיע הזמן לנפס את הבועה הזאת. בני גנץ לא אחראי על כלום. בני גנץ הוא הפרונט. צריך להבין את זה. בני גנץ לא באמת מתפעל את המפלגה שלו, יש הרבה אנשים מאחריו. דבר שני, אמרתי מקודם שבלשכת נתניהו וסביבתו, העריכו שיש רחש בחש, מה שנקרא, מאחורי המהלכים האלה, ויש התארגנות מראש. אני רוצה להגיד משהו. הכנסת היא מקום פוליטי. אנחנו נוטים לשכוח את זה. הכנסת היא מקום פוליטי, וציני, אני הלכתי במסדרונות האלה, סליחה, לא מעט שנים. הכנסת, שם עושים את המשחק הפוליטי, ובני גנץ מצידו, באחריות שלו, משחק את המשחק הפוליטי. כן. הליכוד והממשלה צריכים לדעת שיש מולם יריב. הרבה זמן לא היה, הגיע הזמן להתאפס. כן, אני באמת כולי תקווה שבסופו של דבר, גם בני גנץ יתעשת ויבין שצו השעה היא לא להמשיך בכאילו סגר שאנחנו נמצאים, אלא להדק אותו, שדווקא ממנו אולי תצא איזושהי אמירה אחראית. אני בטוח שגם שר הבריאות וגם ראש הממשלה ישתפו איתו פעולה. עדיין לא מאוחר להתעשת, מר בני גנץ. בוא תוכיח באמת שמה שמעניין אותך זה בריאות עם ישראל, ולא זה שבאזור העשירי, 15 למרץ, יהיה פה גל תחלואה חסר תקדים, ששבוע לאחר מכן, שנלך לקלפיות, יהיה פה בכאוס טוטלי. בוא תוכיח את זה, באמת. לא נדרש ממך הרבה, רק מעט אחריות. שלום ושבוע טוב לפרופסור יורם הלוי, נשיא בית החולים שערי צדק. אין. שמי יונתן. יונתן, אבל... יונתן, סליחה. אני באמת מתנצל, אני מאוד מעריך את יורם הלוי, אבל את יונתן הלוי אני מעריך לו פחות, סליחה ומחילה. פרופסור כן, הלוי, אתה איתנו. כן, כן. אז באמת בואו נדבר, האם אתה מודאג ממה שצפוי לקרות מחר בשבע בבוקר? תראה, אני שמעתי את הנחרצות שלך בשידור בדקות האחרונות, ואני מקנה בך, כי אתה יודע, אתה נשמע בטוח, מה יקרה במרץ, מה יקרה בפברואר, אני לא יודע מה יהיה מחר, אני רק יודע שהסגר הזה לא היה ממש סגר, ושסגר הוא פתרון אחרון, וילדים שכלואים בבית שנה ללא לימוד, זה נזק פוטנציאלי שאחריתו מי ישורנו, ואני כבר לא מדבר על עשרות אלפי העסקים הרוסים, ולכן הסגרים, לדעתי, מיצו את עצמם, אבל אין לי את אותו ביטחון שיש לך. אני פשוט מסתכל על העבר. פרופסור הלוי, איך מתמודדים עם נגיף הקורונה, מלבד קצב החיסונים היחסית מרשים של מדינת ישראל? מה אתה ממליץ לעשות? כרגע כלל האוכלוסיות מפרות את כל ההנחיות למעשה. ערבים, חילונים, מסורתיים, חרדים, כולם, כולל כולם, מפרים הנחיות. משטרת ישראל, מסיבותיה השאלה, לא אוכפת מספיק. מה אתה ממליץ לעשות? לפתוח את בתי הספר שכבר הוכח שגם לאחר הסגר הראשון וגם לאחר הסגר השני, הם אלה שהזניקו את התחלואה. אתה יודע היטב יותר ממני שגם בבית חולים בראשו אתה עומד וגם בשאר בתי החולים, הצוות הרפואי על סף קריסה, רק ביממה האחרונה היו 9 נפטרים בירושלים, הצוות הרפואי עובר מהחייאה להחייאה. טוב, אני יודע מצוין מה נעשה בבית חולים, אני מסרב להשתמש במושג קריסה, אם כי בהחלט יש אי ספיקה, יש ירידה בסטנדרט הטיפולי לצערנו, התיאור עובר מהחייאה להחייאה, הוא קצת מוגזם, אנחנו מפנים באמת
לבתי חולים שבהם מחלקות הקורונה חצי ריקות. בירושלים יש בעיה של קצב ההתחסנות במגזר הערבי והחרדי, וההמלצה הראשונה שלי היא לרוץ להתחסן. אנחנו לא רואים בבתי החולים חולים מעל גיל 60 שגמרו את החיסונים, את שני החיסונים, ועבר שבוע אינם חולים במחלה קשה. דוקטור הלוי. וזוהי ההמלצה. פרופסור הלוי, סליחה. הסגר לא הוכחה. פרופסור הלוי? כן, הוא שומע. שאלה. כן. אני שומע הרבה אנשים ששואלים, למה להתחסן אם אני יודע שאני צריך לשים מסכה ואני אשאר בבידוד וריחוק חברתי? מה אתה יכול להגיד להם? למה כן להתחסן? להתחסן בשביל לא לחלות בקורונה, כאשר בכל שכבת גיל יש את שיעור הסיכון שלו, גם מעל גיל 60, כן. עוד לא הגענו ל-100% חיסון, ואם המחיר הוא שנצטרך עוד חצי שנה או שנה לעטות מסכה, זה מחיר פעוט. אתם מתארים בצורה דרמטית את מה שקורה במחלקות הקורונה, בעיקר בירושלים, ואכן אתם לא מגזימים בהרבה. ואם כל אחד מהאנשים שמסרבים להתחסן מסיבה כזו או אחרת, יראה את מה שקורה במחלקה, הוא ירוץ להתחסן. ולכן זה מה שחבל לי, שיעור החיסון הנמוך באוכלוסייה הערבית ובאוכלוסייה החרדית במיוחד. Okay. הפתרון הוא לרוץ להתחסן. מי שמתחסן ועובר שבוע מהחיסון השני, הסיכון שלו לחלות במחלה שמסכנת את חייו יורד ב-95%. פרופסור יונתן הלוי, מילים כדורבנות, בהחלט חשוב ללכת ולהתחסן. כרגע כל מי שרוצה יכול ללכת להתחסן. אין יותר, אני עדיין לא בגיל, אני עדיין מחכה. לכו להתחסן. אתם מצילים גם את החיים שלכם וגם את החיים של האוכלוסייה המבוגרת יותר, בוודאי מי שיש לו מחלות. רגע, פרופסור יונתן הלוי, נשיא בית החולים שערי צדק, תודה רבה ששוחחת איתנו, שיהיה שבוע טוב. שבוע טוב ותודה רבה לכם. וכעת אנחנו עוברים לנושאים הפוליטיים מעיין, ומצרפים אלינו את הפרשן הפוליטי של ערוץ 20, יעקב ברדוגו, שלום. אני רוצה להתחיל איתך עם, אפשר להגדיר את זה ביזיון, מה שקרה ביום חמישי בישיבת הממשלה, מצביעים על הערכת הסגר, גורמי המקצוע כאחד אומרים, חברים, אנחנו בגל תחלואה חסר תקדים, אנחנו מבקשים זמן. אדון בני גנץ אומר, לא. והיועמ"ש מנדלבליט אומר, סבבה, אני זורם איתך, לא. אתה עם הפרטים. אני לא עם הפרטים, אני לא עיתונאי מדבר, אבל מה שהתברר הערב בערוץ 12, ירון אברהם הביא הקלטה שבעצם חושפת שהיועץ המשפטי לממשלה הוא לא יועץ משפטי לממשלה, הוא יועץ פוליטי לבני גנץ. הוא כבר, לפי ההקלטה הזו, עוד לא התעמקנו בה, אנחנו מנסים להבין, זה דרך אגב הקלטה שהוא לא שם לב. זה נועל אותו, ברדוגו, הוא אומר זה נועל אותו, את מי זה נועל? את נתניהו, זה נועל את נתניהו. לא, הוא אומר זה נועל אותו, ברור שזה את נתניהו, כי הוא אומר, שלחתי לצחי. עכשיו, אנחנו לא יודעים מה הוא שלח לצחי ברוורמן, מזכיר הממשלה, אבל אנחנו יודעים שהוא בתרגיל, הוא עושה את התרגיל, הוא נועל את בנימין נתניהו. כן. עכשיו, הוא נועל, ומי יודע על זה? בני גנץ. בני גנץ מעורב. למרות העיניים המפלבלות של בני גנץ, ואל תאשימו אותי, ואנשים, ואני הולכתי אנשים לקרב, ואני ביטחון ישראל, מתגלה פה בני גנץ. תראה, כל הזמן אומרים, בני גנץ, אדם ישר, אדם ישר. אני מתחילת הדרך מפקפק באומרים שהוא אדם ישר, אני מפקפק באמינות שלו, ולכן, מה שנקרא, יש פה תקלה חמורה, אזרחי ישראל נמצאים בסכנה, היועץ המשפטי ומנדלבליט משתפים פעולה, היועץ המשפטי מנדלבליט ובני גנץ משתפים כן. פעולה. ברדוגו, אני רוצה מודע. לשאול אותך באמת ולשמוע גם את הפרשנות שלך לדבר הבא. בתחילת התפשטות נגיף הקורונה, השמאל בישראל טען שמדובר בספין פוליטי של נתניהו ואין באמת מגפה. לאחר הסגר הראשון והכניסה לסגר השני, אמרו שנתניהו מכניס אותנו לסגרים מכדי להימלט ממשפט. הפלא ופלא,
היום הם טוענים שה-5,000 נפטרים זה למעשה באשמתו. אם הוא היה מקשיב להם, היו היום 50,000 נפטרים. אז מה הם מאשימים אותו? שהוא לא הקשיב להם מספיק? אני לא יודע מה, אני לא נכנס לשאלה הזו. אנחנו רק יודעים שאנחנו נמצאים באירוע פוליטי. נתניהו, הליכוד, בטח עשה טעויות, אבל ראו שהוא נלחם, בוא נגיד, הממשלה, ממשלת המעבר, הייתה עדיפה פי כמה וכמה על הממשלה הפריטטית, ופה אתה יודע, אני לא מוריד את האחריות מנתניהו, מיריב לוין, מכל ראשי הליכוד שנתנו יד לממשלה הפריטטית הזו, הפתטית. בוא, כולנו ידענו על המעורבות של גבי אשכנזי בהרכב הממשלה הזו, וגבי אשכנזי כנראה היו לו מה שנקרא צדדים, אולי אבי ליך, שהוא היה סגנו של מנדלבליט, אחרים רצו את הממשלה הזו, הם תקעו אותה, ולבושתו של הליכוד ולבושתו של נתניהו, כן. הוא נתן יד לזה. תראה. עכשיו לשאלה העניינית שלך, ברור שמערבים מהלכים פוליטיים בכל עניין נגיף הקורונה. אנחנו אולי המדינה היחידה בעולם שיש בה הצלחה כל כך גדולה לגבי חיסונים. בלומברג, לא אתר תומך ישראל, אומר שישראל תצא תוך מספר חודשים מהאירוע הזה של הקורונה, 75% מהעולם, ייקח להם, תקשיב טוב, 7 שנים. איפה זה לא מגיע? לא לרינה מצליח, לא לדני קושמרו, לא לברק רביד, לא לנדב, לא, נדב אייל אולי כן, לרביב דרוקר, לתקשורת מיינסטרים, וכמובן לגדעון סער, ליברמן, ברשותך, אני רוצה לחזור לנושא של היועץ המשפטי ומה שהיה שם. יש שם משפט אחד שאני שמתי לב אליו, ואנשים נוטים להתעלם ממנו, כי הרבה יותר מעניין להתייחס ליועץ המשפטי ולבני גנץ. אורית פרקש הכהן אומרת באותה שיחה, היועץ אתה על מיוט. מה את מסתירה וממי? זאת השאלה, זה משפט המפתח מבחינתי. היועץ המשפטי, אתה לא על מיוט. על השטק. זאת אומרת שהשיחה הזאת נשמעת ברבים. מה היא מנסה להסתיר וממי? היא חברת כנסת בישראל, היא אמורה לדגול בשקיפות ובפתחון מול הציבור, לא? אני לא מכיר את הפרט הזה, עוד לא התעמקתי בזה, אז לכן לא אגיב. אני רק יוכל להגיד לך שהשר יזהר שי, שהיה קודמה של אורית פרקש הכהן, תמך עם אותם נתונים בפתיחת מערכת החינוך של היי הדיוד, ורם שפע, חבר הכנסת שלהם, שעכשיו בעבודה, פתח בעצם את מערכת החינוך, ובני גנץ פתח את מערכת החינוך. ברדוגו, למען ההגינות, גם יואב גלנט, שר החינוך, היה חלק מפתיחת מערכת החינוך. וגם גברת שאשא ביטון עם הוועדה הקיקיונית שלה. אז בוא נחלק את זה לשני חלקים. אני לא מגן על יואב גלנט, אבל יואב גלנט אמר את דבריו בממשלה, דעתו לא התקבלה. הוא אמר את דעתו, הוא שר החינוך, זה זכותו, זו חובתו להגיד את זה בממשלה. יש הבדל שמיים וארץ כשאתה אומר בממשלה, ואתה הולך לכנסת ונותן לכנסת את היכולת לפתוח את מערכת החינוך. רם שפע פתח את זה בגיבוי של בני גנץ. יש הבדל שמיים כן. וארץ, ואני לא מגן, אני לא מוריד את האחריות ממערכת החינוך. כן. עכשיו, כשאנחנו חיים בתקופה הזו, הכל פוליטי, ובוא אני אגיד לך, יש גם השגות. נתניהו כרגע מנהל את האירוע, איך נגדיר אותו? בעיניי, לא בצורה ברורה בעוד, הוא לא מוציא אמירות, כי הצוות שסביבו הוא צוות חלש, צוות השרים של הליכוד חלש. אני לא מרוצה מהניהול של נתניהו, אני חושב שנתניהו נמצא בנקודה שאם הוא לא יתעשת, אנחנו נהיה... חד משמעית, יעקב ברדוגו, מילה במילה, אני מסכים איתך, גם עמדותיי וגם עמדותיך ברורות, בסופו של דבר אנחנו נמצאים במלחמה, ובנימין נתניהו יודע לנהל מלחמות הרבה יותר טוב ממה שהוא מנהל כעת את המלחמה בקורונה, עדיין הוא מנהל אותה בצורה הטובה ביותר ממקביליו, אבל בשורה התחתונה, הוא כן יכל לעמד על הרגליים האחוריות שלו בכל מה שקשור לפתיחת הסגר, ולהגיד, אני לא רוצה לפתוח ביום שלישי, אני כרגע לא פותח נקודה, כי זה מה שנכון לעשות. כן. נתניהו היה חלש בישיבת הממשלה. אני מסכים איתך. הוא יכל להיות הרבה יותר חזק. הוא היה צריך לקבל את ההחלטה
על אפו וחמתו של היועץ המשפטי לממשלה לקבל את עמדת השר אוחנה, וללכת בבוקר, ואם הכל היה נפתח, שהיו הולכים לבגץ, ואז היה מוטל עליהם. נתניהו לא יכול להגיד, נהגתי באחריות. מסכים איתך. הוא לא נהג פה בצורה עניינית, ולכן נתניהו מנהל את העסק הזה חלש. אני אומר לך שסביבת העבודה של נתניהו גם היא חלשה, ואם אנחנו מקשיבים לחלק מהשרים, בוא נגיד, אני לא כל כך אופטימי. 50 יום לבחירות, נתניהו צריך להתעשת על עצמו, אם הוא רוצה לנתח, בנקודת הזמן הזו... אני מסכים עם הרבה מאוד מדבריך. תודה רבה, יעקב ברדוגו, הפרשן הפוליטי של ערוץ 20, שיהיה שבוע טוב. זו החלטה אסטרטגית שנתניהו עשה, הוא פשוט צמצם את הצוות והידק אותו, וגם הביא אנשים מבחוץ. בקמפיין למשל הנוכחי, אנחנו לא רואים את מה שראינו בקמפיינים בערך מקום המדינה, שבו השרים אחראים על השטח, השרים לשרים וחברי כנסת בליכוד יש תפקיד משמעותי, הוא פשוט הביא אנשי מקצוע מבחוץ. כן, אז אפרופו שרים וחברי כנסת מהליכוד, שלום ושבוע טוב לחברת הכנסת מתי יוגב מהליכוד. שלום, שבוע טוב, רק השיחה מכל, ומוד נשמע שבאו גם לדבר. רגע, אני לא שומע אותך מספיק טוב. שוב נאמר שלום ושבוע טוב לחברת הכנסת מתי יוגב. שבוע טוב, אני רק שומעת את הצליל של הניתוק מהשיחה הקודמת. עכשיו יותר טוב? עכשיו מצוין, יופי, כן. שבוע טוב. אז למעשה מהבנתי את מקיימת פורום בזום ביחד עם נציגים מהחברה הערבית, מה בדיוק היה שם? זה היה כנס תמיכה בראש הממשלה מטעם חברי ליכוד וגם כאלו שלא, רק אלו שתומכים בליכוד לקראת הבחירות הבאות וכל אלו מהמגזר הלא יהודי. אנחנו הזמנו כ-300 חברים, לא כולם הצליחו להיכנס, אבל בסדר, ניהלנו את זה כמו שצריך. כן, חברת הכנסת מתי יוגב. כן, כנראה שהשיחה נותקה, אנחנו מיד נחזור אליה. מעין, אני באמת רוצה לחזור איתך, אולי באמת אפשר קצת לדבר על ענייני השריונים במפלגת הליכוד. כן. בוא נודע על האמת, בקרב פעילים מרכזיים במפלגה, ביקורת לא קטנה, בסופו של דבר יש את השריון לאופיר סופר ולאורלי לוי, אבל עוד ארבעה שריונים, שאם אנחנו יכולים לצטט, פעילים מאוד מרכזיים בתנועת הליכוד, אם אני הולך ברחוב אני לא מזהה אותם. אני מדבר עם המון חברי מרכז ופעילים בולטים בליכוד, ואני שומע אכזבה עצומה מהשריונים הללו. את גלית אפשר לציין כשריון שמקובל על כמעט רוב הציבור הליכודי. אורלי לוי זה סדין אדום, אבל יש רציונל מאחורי השריון של אורלי לוי. דיברנו על כך בעבר. גם עם אופיר סופר יש רציונל, וגם אופיר סופר הוא דמות מוכרת, מנוסה, ודי... לא, אופיר סופר זה חלק מדיל פוליטי, אין מה להתייחס לזה. אני מדבר על הארבעה, גלית דיסטל, עם כל הכבוד לה, מקום עשירי, זה מקום ששמור לאנשים עם רזומה ציבורי הרבה יותר משמעותי. אני מדבר על נאיל זועבי, על בוריס אפליצ'וק, אני מדבר על עורך הדין יאיר גבאי, על הארבעה האלה, שבוא נודע על האמת, אם עכשיו האזרח הממוצע הולך ברחוב ונתקל בהם, הוא לא יודע על מי הוא מדובר, בסופו של דבר מפלגת הליכוד, מפלגת שלטון. זה לא המפלגה של יאיר לפיד, וזה גם לא מפלגת כחול לבן לשעבר, שהביאו כל מיני אנשים כאלה ואחרים מהפייסבוק, ונתנו להם מקום בכנסת. בוא נפריד רגע את גלית דיסטל, כי משהו אחר, היא כן מוכרת, והיא כן עם רזומה, והיא כן עשייה מוכחת. נכון, השירון במקום העשירי, זה שירון טכני, כי המקום העשירי היה פנוי. הוא יכל לשחק עם זה, זה גם לא רלוונטי, כי המקום העשירי ייכנס וגם המקום 25 ייכנס, וגם המקום ה-30 ומעלה כנראה ייכנסו. אני כן רוצה להתייחס לשלושת האחרים. אני יכול להגיד לך שנתניהו פנה ללא מעט אנשים מוכרים יותר, והם פשוט סירבו. אוקיי, תמוה מאוד. חברת הכנסת מתי יוגב, איתנו? כן. אנחנו מתנצלים על התקלה הטכנית להערכתך. מה באמת הכוח האלקטורלי של הציבור הערבי במדינת ישראל, שבאמת יכול לתת איזשהו, מה שנקרא, הגרוש ללירה עבור בנימין נתניהו להקמת הממשלה הבאה? ואם השירים של... את לא שומעת אותנו? עכשיו אני שומעת. אוקיי, כן, מאיה. אני שואל, בהמשך לשאלתו של הלל, האם גם השירים של משבצת הערבית של נעיל יביא אנשים באמת לבחור בליכוד? האם הוא האיש?
אוקיי, אז אנחנו נענה לשתי השאלות יחד, ככה תוך כדי. הדבר ראשון, בקמפיין נכון, אנחנו יכולים ליצור מצב שלפחות שני מנדטים נוכל לקבל מהמגזר הלא יהודי, אבל חייבים באמת בקמפיין נכון, חייבים לתת להם להבין למה להצביע לליכוד ולא למפלגות הערביות או למפלגות אחרות שאולי יחברו לליכוד בהמשך, ואז כן נצליח להגיע לפחות לשני מנדטים. לגבי נייל זובי, נייל זובי הוא איש חינוך, בדרך כלל איש חינוך, זה איש נכון לרתום אותו לקמפיין. אני לא יודעת עד כמה הוא מוכר בציבור הערבי, אבל אני כן יכולה לומר שבעקבות הפעילות שאני עושה, אני יכולה לסייע לו, הוא יכול לעזר גם בחבר הכנסת בבר פטין מולה, ויחד אפשר ליצור פה איזושהי אווירה, שערביי ישראל כן. מכל הסוגים, זה המוסלמים ונוצרים וצ'רקסים ודרוזים, יבואו להצביע למחל. ואם נעשה את זה נכון, נצליח באמת להגיע לתוצאה יפה. כן, ללא ספק. חברת הכנסת מתי יוגב, תודה רבה ששוחחת איתנו, שיהיה שבוע טוב. תודה רבה לכם. תודה, שבוע טוב. הפסקת פרסום קצרה, מיד לאחרי אנחנו נהיה כאן עם כל מיני התפתחויות ביטחוניות שאנחנו שומעים, דיווח שלנו. מערב שבת על כך שכוחות רוסים מחפשים אחר גופה של חלל ישראל שכנראה מוחזקת בשטח סוריה. מעניין מאוד, אל תלכו לשום מקום. שבוע טוב ישראל, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. כעת אנחנו נדבר על מה שבעצם קורה בבית הדין בהאג מזווית טיפה שונה, מאותה זווית של לוחמי צבא הגנה לישראל והקצינים הבכירים. נצרף אלינו כעת את תת אלוף במילואים, צביקה פוגל, שלום. שבוע טוב והלל. צביקה, אז אתה חושש לצאת מהארץ לכשיתאפשר? שאלה מצוינת, לא חששתי גם ב-2009, כשבית הדין בהאג פרסם את רשימת ה-200 אנשים אחרי עופרת יצוקה שהיו חשודים בפשעי מלחמה. מעולם לא הרגשתי פושע מלחמה. תפקידך בעופרת יצוקה, ראש מטה פיקוד דרום. מפקד מרכז האש בפיקוד דרום. האם אתה מרגיש כפושע מלחמה? האם אתה פעלת בחוסר מוסריות? לעם ישראל יש זכות להתענג ולהתגאות בצבא שפועל על פי קוד ערכי שאין צבא דומה לו בעולם. אני אומר לך, אין צבא דומה לו בעולם, ועם מוסר יהודי שבאמת אין עם אף אחד להשוות אותו. כך שכל הנושא הזה של בית המשפט בהאג לא מעניין אותי ולא מטריד אותי. אני חייב לומר לך שאם התשלום להגנה לגבולות מדינת ישראל ותושביה, זה שאני לא אסע לחול, אז אני לא אסע לחול. יש לי שאלה קשה עבורך, צביקה. צביקה, יש לי שאלה קשה עבורך. אם צבא הגנה לישראל היה פועל בפחות מוסריות במרכאות, היו נהרגים לו פחות חיילים? כמי שהפעיל את כל האש במבצע, בהרבה מאוד מבצעים של מדינת ישראל, בטח בעופרת יצוקה ובעמוד ענן ובמבצעים אחרים, אני יכול להגיד לך שמעולם זה לא עמד אל מול סיכון אזרחים או חיילים. מתחנו את החבל עד הקצה, אבל לא על חשבון חיי חיילים, דיברנו על זה כבר פעם, ולא על חשבון חיילים. 13 חיילי גולני שנהרגו בגלל החלטה של בני גנץ על בית החולים, זה לא שיקול אזרחי מוצרי. אני חייב לומר לך, למען היושר, אני לא הייתי שותף לצוק איתן, ולא הייתי שם בתהליך קבלת ההחלטות. אני יכול לומר לך בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים, שאם זה היה קורה, הייתי עומד על המדוכה, הייתי עומד ודופק על השולחן. לא הייתי מבטר, אין דבר כזה לסכן, לא אזרחים ולא חיילים, כשמולך עומד אויב שברור לנו לחלוטין מה הוא רוצה. בואו, לא נתבלבל. תראו, בית הדין בהאג פועל בשליחות של הרבה מאוד מדינות, שרוצות לראות את הפלסטינים זוכים למעמד של מדינה. לצערי הרב, גם בתוך מדינת ישראל, יש אנשים כאלה שרוכבים על הגל הזה, שיש להם מטרה אחת. לעצר את צעדי צהל ולפגוע במקבלי ההחלטות. אני מקווה שבמדינת ישראל יש מספיק ביצים לקום ולומר, אנחנו נגבה את פעולות צהל, דרך אגב גם בטעויות, כי גם זה קורה, מכיוון שאנחנו מראש פועלים במוסר ובקוד התנהגות, שאף אחד אחר לא יכול להשתוות בו. אין לנו במה להתבייש ואין לנו במה להתבייש. תת-אלוף פוגל, שני דברים.
הראשון, ציינת שאתה נלחמת בגאווה על מדינת ישראל. שאלה אם במצב כזה אתה לא מרגיש שמדינת ישראל קצת הפקירה אותך? שהיא נותנת... לא, נותת... נכון. תראו, היה מצב, אם, להזכיר, להזכירכם, ב-2009 דורון אלמוג נסע להרצאה באנגליה, נדמה לי, נכון. ולא ירד מהמטוס כי היה חשד לאפשרות לעצור אותו על אם פי... אם אני זוכר נכון, גם ציפי דיני הייתה במצב דומה. והם חזרו, נשארו במטוס וחזרו חזרה לארץ. אני לא מוטרד, אני רואה מה מדינת ישראל עושה, אני חושב שהיא פועלת נכון. דרך אגב, שיתוף הפעולה בין בנימין נתניהו לטראמפ, במקרה הזה, במשך הארבע שנים האחרונות, היה יוצא מן הכלל. טראמפ בא ואמר לבית הדין באג, חברים, לא תקבלו כסף אם תמשיכו ברוח הזאת. ואופס, לא שמענו מהם ארבע שנים. אני מקווה שהביידן יתעורר ויפעל גם הוא ברוח זו, כי זה הדבר החשוב כרגע. אי אפשר להכריז על מדינה פלסטינית באג, שהיא בעזה, משמעית. במזרח ירושלים וביהודה ושומרון. חד משמעית, תת אלוף במילואים. ככה אני חייב לפתוח סוגריים. לסיום. אם היינו מכילים ריבונות, מצבנו היה הרבה יותר טוב. אז בואו נתחיל לעשות גם אנחנו כמה צעדים יהודיים חשובים. חד משמעית, תת אלוף במילואים, צביקה פוגל. תודה רבה, שוחחת איתנו, שיהיה לך שבוע טוב. הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה אנחנו עם עוד הפתעות, אל תלכו לשום מקום. שבוע טוב ישראל, תודה רבה שחזרתם לחלק האחרון. אז השריונים בליכוד ככה הפתיעו כמה פעילים מרכזיים בתנועה, שמה שככה עוררו סערה. ובואו נצרף אלינו את אלי ורד חזן, הוא בעצם אחראי קשרי חוץ בתנועת הליכוד, עם כמה תובנות מאוד מעניינות. שלום אלי. שבוע טוב, אלאל, שבוע טוב מעיין, ושבוע טוב לצופים. שבוע טוב, אז ככה בדיוק מעיין פה מעדכן אותי שיש איזושהי תגובה בטוויטר שלו, שאני השופר של בנט, זה מאוד מרגש אותי. למה? כי זה שינוי מרענן. לאחר שאני התרגלתי להיות כבר תקופה ארוכה השופר של נתניהו, עכשיו אני השופר של בנט. בוא נראה השופר הבא של מי אני אהיה. מעניין. אני אעשה כן, לך אלי. דיל אלל, דיל אחד. תהיה תמיד שופר של גוש הימין. כן. לא משנה איפה, כל מי שיהיה שותף לממשלת ימין. אומרים ששופר פותח שערי שמיים. קטונתי, אני פותח שערי שמיים. אני הקטן פותח שערי שמיים. בוא נפתח את שעריו של, של אלי. אלי, בוא... אלי, אנחנו איתך, כן, השריונים בליכוד. קודם כל אני חייב לומר שבניגוד להרבה אנשים שחושבים דברים מסוימים על השריונים, אז השריונים האלה מאוד מאוזנים. אני אגיד מדוע, משום שמה שנתניהו עשה, הוא לקח אשת תקשורת מעולה כמו גלית דיסטל, שכולנו מכירים. הוא הכניס את נאיל זועבי, מועמד מוסלמי, פעם ראשונה בתולדות הליכוד, והלוואי זה הוא יבחר, זה יהיה נהדר. הוא הכניס גם את אופיר סופר כחלק מהדיל עם סמוטריץ' על מנת למצות את הקולות, וזה מבריק, זה פשוט דבר מבריק. והוא הכניס את אולי לוי אבקסיס, שהצילה אותנו מהרשימה המשותפת ותומכי הטרור יחד עם כחול לבן בפעם שעברה. והוא הכניס עוד שני פעילים פחות מוכרים לציבור הרחב, זה יאיר גבאי ובוריס אפליצ'וק. מדוע צריך לציין את זה? משום ש... נתניהו בא ואומר לפעילי ליכוד, אתם גם חשובים לי, אני לא משרן רק אנשים מבחוץ, העבודה שאתם עושים היא עבודה קריטית, ואני חושב שיש כאן איזון בכלל שמסתכלים על רשימת הליכוד, אני מאוד מאוד גאה בה. כן, אבל למעשה, אתה יודע, שם רגע בצד את אופיר סופר ואת אורלי לוי אבקסיס, שגם עליהם יש לי מה להגיד, אבל בסופו של דבר, יאיר גבאי זה אדם שלא ניצח אפילו בבחירות המחוזיות בירושלים, אז איך הוא מקבל שריון? אתה יודע, בוריס כבודו במקום המונח, אבל יש רבים ומוכרים ממנו כפעילי ליכוד, אפילו אתה. כן, רגע, אם אני זוכר... למה דווקא הוא? כי הוא דובר רוסית? אם אני זוכר נכון, יש עוד שני אנשים שהתמודדו על ראשות עיריית ירושלים, שמככבים ברשימה של גדעון סער. כנראה שזה ברכה. כן, אבל הם התמודדו על ראשות עיריית ירושלים, ועיר גבאי התמודד על להיות נציג הליכוד במחוז ירושלים, יש פה הבדל שמיים וארץ. תראה, אז אני אסביר. קודם כל, גם גבאי וגם הפליצ'וק עשו קמפיין למען בחירתם. אני לא עשיתי את הקמפיין הזה. אני חושב שצריכים לשריין בעיקר את מי שמביא ערך מוסף. אני לא עשיתי את הקמפיין הזה, אני חוזר ואומר, וגם היה חבל לוותר על מה שאני עושה היום בתפקידי כמנהל אגף השחור. אלי, יש לי שאלה ברשותך. כן.
אני מכיר את העבודה שלך בקשרי החוץ של הליכוד, אתה למעשה הקמת את האגף הזה, ואתה עושה דברים מופלאים ביחסי חוץ והסברה ישראלית. למה אתה לא שוריינת? למה אני לא מה? למה אתה לא שוריינת? למה קיבלת הצעה לפחות? גם אתה פעיל ליכוד. האם השם עלה? הוא עלה. האם עשיתי קמפיין? לא עשיתי קמפיין. אני מעדיף להגיע ל-61 כמה שיותר. אני מאוד שמח ממה שנתניהו עשה, כלומר, השמות שהוא שילב. כן. אתה לא מאוכזב? המצליף של הליכוד. כן, אלי, אנחנו איתך. אתה לא מאוכזב בזה? לא, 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 ממש לא. זכות גדולה מאוד לשרת במה שאני עושה כרגע, זה הכל. ממש לא. חברים, בואו נגיד לכם את הדבר הבא. גם אם יש איזשהו סוג של אכזבה, זה לא רלוונטי. צריך לנצח את הבחירות האלה, לבחירות גורליות. מה שהיה לא נחשב, 61, 61, 61, זה הכיוון, אם לא, הלך עלינו. כן, אלי ורד חזן, תודה רבה ששוחחת איתנו, שיהיה לך שבוע טוב. ולסיום, אנחנו מצרפים אלינו כעת את כתב חדשות 20 בדיגיטל, יאיר אוריאל, שלום. ערב טוב, אלי, ערב טוב. יאיר, סוף שבוע מאוד דרמטי בקרב הציונות הדתית, אתה עם הפרטים. כן, כרגיל בציונות הדתית סוגרים הכל בדקה 91, רגע לפני שריקת הסיום. זה כרגיל מאוד מותח ומאוד מעניין. בעצם מה שהתרחשות שאפשר לראות אותה בשני מישורים. המישור של פני השטח, כמו שכולנו עקבנו, המתח הגדול, לאן חגית משה תיקח את הבית היהודי, האם לכיוון ימינה של בנט או לכיוון סמוטריץ' עם הציונות הדתית, והצפי כמובן אצל כולם היה ציונות דתית, ובסוף הסוויץ' שכולנו זוכרים מהרגע האחרון עם איזושהי היעלבות אישית שמה של חגית משה מתרגיל של סמוטריץ' עשה וכל הדבר הזה, התחשות הפוליטית שהסתיימה כמו שכולנו יודעים. אגב, עיר לגבי היעלבות, אני מכיר מסמך של הבית היהודי שיצא לפני כשבוע, שנחתם לפני כשבוע וחצי. הבית היהודי טען שזה טעות דפוס, אבל אתה יכול להסביר את זה? כן, כן. למען הדיוק הלילה, התאריך העברי שם היה לפני שבוע וחצי, והתאריך הלועזי כן היה אתמול, כך שזה ביום חמישי. כך שיכול להיות באמת שטענת... מה בקרב לרבנים המובילים בציונות הדתית? גם שם יש אמירות מעניינות מאוד. כן, האמת שממש התפרסם ממש ברגעים אלו מכתב נוסף של רבנים בכירים בציונות הדתית שתומכים למעשה במפלגת הציונות הדתית. היא הולכת ו... מי הרבנים, יאיר? מי הרבנים, למען האמת, זה הודעה שקיבלתי ממש ברגעים אלו, ולכן לא הספקתי לראות, אבל כן, הרב דרוקמן התייצב והבהיר לאחר שמועות, כאילו הוא אמר לחגית משה ללכת לכיוון בנט. אם יש לנו דקה, אבל אז נרחיב יותר מעבר לפרספקטיבה של ממש האירועים. קצת פחות מדקה. בפחות מדקה נאמר רק את הדבר הזה. בעצם, מפלגת הבית היהודי זה מפלגת המפדל, שהיא בת 100 שנה, 119 למעשה, מאז הקמת הפועל המזרחי, נספור מאז, והיא שימה את דרכה, זה אירוע שהוא לא פחות מהיסטורי. הוא יושב על ממש חיפוש דרך של הציונות הדתית, שככה אחרי הרבה שנים שהיא הייתה המפדל, עם כל מה שזה אומר, כן. עכשיו היא בעצם בונה את עצמה מחדש בתור מפלגה שלוחמת על הזהות היהודית של המדינה, נגד כל מיני גופים פרוגרסיביים, וככל הנראה זה מה שילווה, זה הדגל העיקרי שיהיה מעל הציונות הדתית. תודה רבה, כתב ערוץ 20 בדיגיטל, יאיר אוריאל, תודה רבה ששוחחת איתנו, שיהיה שבוע טוב ושקט. מעיין סמון, תודה רבה שליווית את השידור ביחד איתי, ולכם, הצופים בבית, תודה רבה שצפיתם, שיהיה שבוע טוב ושקט, עם ישראל היקר ובעיקר בריא, לכו להתחסן. שבוע טוב. שבוע טוב.